פגישה אחת עם הבחור הזה ששאל, הסורת פלט. בתוך פגישה אחת הבאת אותו למקום של, כאילו, למקום של הבורא, שעכשיו הוא יודע מה הוא רוצה? לא, הבורא לא יודע מה הוא רוצה. הבורא לא יודע מה הוא רוצה? הוא לא יכול לדעת מה הוא רוצה. כי לדעת, תבין, מה זה נקרא לדעת? לדעת זה לפי הגדרה מסוימת. אני יודע שאני רוצה ככה. נשאל מישהו, טוב, אני רוצה משהו, למה אתה רוצה משהו? תתחיל לתת לי סיבות. הבורא לא יכול לדעת מה הוא רוצה לפי סיבות, כי אין סיבות. כן, אבל הוא לא יודע מה הוא רוצה. תן לך דוגמה. נגיד, בוא ננפץ עכשיו איזה מיתוס מאוד מעניין. בוא ננפץ מיתוס מאוד מעניין. אחד המיתוסים אומרים שהבורא יודע את כל מה שיקרה. נכון? הבורא יודע מה יקרה. עכשיו, למה הבורא לא יודע מה יקרה? למה הוא לא יכול לדעת מה יקרה? כי הוא עוד לא החליט מה יקרה. הוא עוד לא החליט, הוא עוד לא קיבל את ההחלטה. מחר, הוא יחליט מה לעשות מחר. מה, הוא צריך עכשיו לתכן מה לעשות מחר? הוא לא עובד לפי תוכנית עבודה, אין לו איזה תוכנית עבודה מסודרת. זאת אומרת, טוב, עכשיו אני עובד לפי תוכנית. הוא עושה לפי מה שמרגיש לו באותו רגע. זה לא... עכשיו, כשאני אומר הבורא הזה, מה זה הבורא? זה ההוויה שמהווה אותנו, זה העני, זה כל אחד ואחד מפה זה הבורא, כן? כאילו מי שמקבל את ההחלטה בסוף אם יהיה רעידת אדמה פה או לא, זה כל אחד ואחד מאיתנו. כאילו העני של כולנו מחליט איך השיחה הזאת תתנהל. כאילו זה אני אחד שמחליט מה יתרחש. אנחנו מחליטים אם תהיה רעידת אדמה. העני שלך, העני שלך, תסתכלי, העני שלך מחליט מה קורה פה עכשיו. השיחה בינינו, בסדר. כל מה שקורה, כל מה שקיים בכל רגע. כן. לא, אז את לא הבנת. אמרתי אנחנו, לא התכוונתי אנחנו. אמרתי אנחנו, העני שלנו. מי זה את? מי את באמת? שאלת מי אני, מי את באמת? את ההוויה של המציאות. אני יודע שקשה לך להבין את זה, אבל תחשבי שבתוך חלום של עצמך, וכרגע מי שחולם את מה שקורה פה, זה את. את, את חולמת את מה שקורה פה. מה שאמרתי זה היה לגבי האלוהים, שהוא לא יודע מה יהיה. אני בעצם באתי להגיד שהאלוהים זה לא מישהו, זה ההוויה. שזה גם לא איזה ההוויה אחרת, זה אנחנו, זה האני של כולנו, זה אותו אלוהים מפורסם שכולם מדברים עליו, משמיצים אותו לפעמים, אלא בתלונות וכאלה. אבל כשיש משהו עכשיו, כן. כן, אבל שהוא לא מחליט, אבל הוא מחליט ברגע, נכון? הוא גם מחליט שיהיה רגע. אז כשהוא החליט ברגע, אחרי שהוא החליט שיש את הרגע, אז הוא גילה בתוך ההחלטה הזאת שהוא כבר ידע את זה מראש? אין דבר כזה אצלו מראש, הוא עוד לפני המראש. הוא, אין אצלו, הוא בבת אחת עושה את הסוף. אין אצלו אדם מראש עדה לפני עדה אחרי. הבבת אחת הזה, אבל הוא לא יודע אותו באותו בבת אחת? אני אגלה לך סוד, מצידו הוא גם לא, לא רק שהוא לא יודע מה יהיה, מצידו גם לא יהיה, זאת אומרת כי מהפרספקטיבה שלו גם אין זמן בכלל, גם האירועים לא מתרחשים. מה שיש? אה? מה שיש, הוא יודע מה שיש? תראה, זה מורכב, אבל בוא נלך בפשוט, כי זה יותר מורכב מזה, אבל בפשוט הוא אפילו לא יודע שאתה קיים. מבחינתו אין אתה, אין, אתה שקוף לגמרי, אתה לא קיים, זה כמו שאמרנו מהפרספקטיבה של המקום, אין פה שום דבר, כאילו אין פה כלום. יש פה רק מקום. עכשיו, הפרספקטיבה של הבורא, גם אין מקום וזמן. יש רק אחדות. יש רק הוויה שמהווה את המקום והזמן. שאנשים שמדמיינים כלום, מדמיינים מקום ריק. אבל זה לא מקום ריק, זה עוד לפני המקום הריק. זה עוד בלי המקום בכלל. אתה מבין? מהפרספקטיבה שלו, גם, הוא לא יכול לדעת מה יהיה, כי הוא גם לא רק שהוא לא יודע מה יהיה, הוא גם לא יודע מה קורה. יש לי ספק אם זאת הפרספקטיבה היחידה שלו. אמרתי לך, זה יותר מורכב מזה, זה יותר מורכב מזה, כי זה גם וגם, כי זה גם וגם. אז למה נקרא, ולמה צריך לעבור את זה? קודם כל, מי אמר שצריך? בוא נתחיל מהצריך. אה? בואו, באנו... לא, אמרת למה, לא, שנייה, שנייה, לא. זאת אומרת, למה צריך זה כאילו יש איזו סיבה, אולי אין סיבה. בטוח שיש סיבה. איך בטוח לך? בואי נחשוב, נניח שיש סיבה. בואי נראה לך שאין סיבה, נניח שיש סיבה. תמציאי סיבה. ולמה צריך ללמוד? מה הסיבה שבגלל צריך ללמוד? תמציא סתם סיבה אחרת. מה, תזרקי, תמציא סיבות. ומה הסיבה שהתודעה הוויה ווטאבר? כן, מה הסיבה שאנחנו רוצים את זה? ומה הסיבה שהיא צריכה להתפתח? ומה הסיבה שהיא חסר לה? כי היא רצתה. ומה הסיבה שהיא רצתה? מה הסיבה שהיא רצתה? כן. לא, בואי נחשוב. או שיש סיבה או שאין סיבה, נכון? אם אין סיבה, זה אומר שלשום דבר אין סיבה, נכון? אם לאירוע הראשון אין סיבה, אז לשום דבר אין סיבה, נכון?
עכשיו, ואם לאירוע הראשון... אני יודעת שלאירוע הראשון אין סיבה. אני אמרתי שאין לו סיבה? לא. אמרתי שאם אין לו סיבה, אז לשום דבר אין סיבה. אבל אם יש לו סיבה, אז נשאל מה הסיבה של הסיבה. נגיד שנגיד, האירוע הראשון, זאת הסיבה. טוב, איך נוצרה הסיבה? תמיד נחזור למקום שלפני הסיבה היה אין סיבה. אבל למה לצלח את הבדות, כאילו, לחלק אותה לאנשים, לחלות, לשתייה? תקשיבי. מה את חושבת? מה התשובה? תראי, לי אין שאלה. אני לא מפריע לי שיש פה עולם. אני לא שואל למה, אני מאכפת לי שיש עולם, לא בעיה שלי. אה? לא רק כך, באחדות, אתה אחד עם הכל. מה שאמרת זה נכון, אבל את יודעת מה זה נקרא אחדות? אחדות זה לא מה שדיברתי עד עכשיו. אחדות זה משהו אחר בכלל. אחדות זה ש... כל מה שדיברנו על האין מקום, אין זמן, את חובה אותו על הנפרדות. את מפרידה בין הנפרדות לאחדות. ואת שואלת, רגע, אם יש אחדות כל כך טובה, למה נוצרה נפרדות? למה נוצר עולם? כי את בנפרדות, כי את חושבת שיש הבדל בין עולם, בין נפרדות, לאין נפרדות. לא, אני יודעת שיש מקומות שאין בהם נפרדות. ואת מפרידה בין אותם עולמות אלינו. אני מבדילה ביניהם ובינינו ברמת התפיסה, ברמת התודעה. אז את לא באחדות. לא, כי אם היית בהבנה של אחדות... כרגע? תביני, השאלה, לאו דווקא את, לאו דווקא את, השאלה למה העולם קיים, מה תכלית הבריאה, מה סיבת הבריאה, היא נובעת רק מנפרדות. רק מכך שאתה חושב שיש הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, שיש הבדל בין נברא ללא נברא, שיש הבדל בין נפרדות לבין אחדות. זה נובע מהמחשבה. את יודעת ששואלים... השאלה היא זה מה האמת. האם החלקים האלה נפרדים? כי אם היית מצליחה לחוות את החלקים האלה כישות אחת, לא היית שואלת את השאלה. האם זה נכון? לא יצייר שלא היה אני ולא אני. האם היית שואלת את השאלה למה אני קיימת? אני יודע. מי מצייר את כל הלא יצויה? אה? מי מצייר את כל הלא יצויה? בסרטי המדע הבדיוני, אני לגמרי חושב שזה אפשרי, אבל אני בשביל להבישים של... אומרים לי, זה לא אפשרי, אני אומר, טוב, לא יצויה, ש... לא היה מדבר על זה, אם לא... זה לא איזה תיאוריה פילוסופית. המזל הגדול הוא שזה כרגע קיים. זה כרגע קיים. זה כאילו, זה לא שאתה צריך להמציא טוב, תקשיב, אבל זה לא ככה, מה נעשה? זה פרצויה. במקרה זה כרגע ככה, אתה לא צריך לשנות כלום. זה כרגע פה. אמרתי למישהו, אתה צריך לצאת מחוץ למקום. אז הוא אמר לי, איך לצאת? לא, ההוא ששאל אותי אם הוא צריך לטוס לחול. ההוא ששאל אותי אם הוא צריך לטוס לחול, אמרתי לו, לדעתי אתה צריך לעבור דירה. אז הוא אומר לי, לאיפה לעבור דירה? אמרתי לו, אתה צריך לעבור דירה מחוץ למקום. אתה צריך לצאת מחוץ למקום. אז אמר לי, איך אני יכול לצאת מחוץ למקום? אמרתי לו, לאיפה ללכת? איך אתה יכול... כשאני תעבור דירה לשם, אבל איך אני יכול לצאת מהמקום? איך תצא מהמקום? כי הרבה אנשים אומרים, תדמיין את עצמך מחוץ להכל, אבל אתה לא יכול לדמיין את עצמך מחוץ להכל, כי זה עדיין מקום שנמצא אתה והכל. תדמיין את עצמך בקצה, אז עדיין יש הכל, מקום יותר גדול, שיש את המקום ואותך, אז עדיין יש מקום בתוך מקום. אז איך אפשר לצאת מכל המקום? על ידי שהתודעה שלך מבינה שהן מבינה שכרגע המקום הוא אין מקום. אתה לא צריך לצאת מהמקום, כבר כרגע אין מקום. אתה לא צריך לשנות כלום, כבר כרגע זה אחד. אתה מספר? אני מספר לך. האמת, אם לא היית יודע את זה, לא היית בא לפה. תתרכז. אם לא היית יודע שהכל אחד, לא היית בא לפה. למה? כי באת לפה כי אתה מרגיש שחסר לך משהו. לא אתה, מישהו אחר. בסדר, אני באתי לפה, אפשר להגיד עליי, אם היית יודע שהכל אחד, לא היית בא לפה. אבל אני באתי לפה כי באתי לפה. יכול להיות שאתה באת לפה כי באת לפה. בסדר, אבל בהנחה שמישהו בא לפה כי חסר לו, תחושת החסר נובעת מכך שבתוך תוכך אתה כן יודע שזה אחד. המלך שהוא נמצא בכלא, הוא יודע שהוא היה מלך. אותו אחוז הוא זה שמאמלל את הבן אדם, שאומר לו כמה תרצה יותר טוב, עד שהוא יגיע למוחלטות.